משחקים בגשם. תפירים. נגד מס הכנסה. פק 5-6. מה אתה עושה, מה? שימה הפניקה הזאת. ובצד השני הם משחקים בטיח נגד הרל גרמניה. יש לנו רק כל הזמן בטיח על החדור. אנחנו חוסרים את הפירים ומאז כנזרה נגמר, גרמניה, נגד בטיח. ארבע אחת ריאל גרמניה על גבעת בטיח בדרך לניצחון ושחקה בטורניר. חמש אחד, על גרמניה, שחקה כמעט מובטחת. חוזרים לכפירים. אלה היו שלוש דקות בגשם. הראשון הראשון, 2013. אני אפלה